כל השנתאונים. אני חושב שההפרדה לא תשפיע על שיתוף הפעולה בין המהנדסים. עזרנו אחד לשני לפני, ונעזור גם אחרי. שנים של עזרה הדדית לא יעלמו כך פתאום. אז חסר פונגל הפסיק. וואלה. תודה, אני מסתובב. מה תודה? לא ממש נפרדים. עדיין יש שיתוף של משאבי רשת בין הארגונים ובין חברים. אנחנו נשארים קבוצה אחת, תמיד נסמוך אחד על השני, וההפרדה לא הפרדה, שום דבר לא ישפיע עלינו. יש. טוב, בסדר. יש לי עוד כמה דברים לסגור. מה כמה דברים? שעה חמש. רבע שעה ואני אסיים. טוב, יאללה, ביי. We about to set the mood right. We about to deliver all the kids, the mothers, the fathers, the brothers, the sisters. You know the record. Thank you.
לפוניקס יש הרבה אנשים יצירתיים. אנחנו אמנם נפרדים מהם, אבל גם לנו, ל-28, יש לא מעט כאלה. וגם אחרי ההפרדה, הקשר שלנו עם אפליקיישן אונר נשאר בדיוק אותו דבר, ואנחנו נותנים מענה מיידי לכל בעיה. הטלפון מסלסל! מישהו מוכן לענות? גדמת! תענו! תענו! חשופים! הטלפון מסלסל! מישהו מוכן לענות? גדמת! תענו! תענו! לקשור את השמה בפחד, אל תראה.